הזיכרונות חזור והתפלש לא רוצה ולא יכול לצאת מזה ארץ ישראל אני עוד מתעקש עוד מתעקש סבתא, לא יודע אם יודעים מה הטיול אבל גם החברים שלי רוצה לשמוע על הסיפור אז מה הבעיה? בואו ניכנס אחד ואנחנו נשמע את הסיפור וגם נראה אותו, בסדר? גם אתם רוצים לבוא, לראות ולשמוע? אז בואו, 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 ניכנס ונראה ונשמע. אני מתנהג אבל לא רוצה שזה סבתא, שאמרו לכם שתבואו לגור במקום הזה ושיש פה מבצר, מה ידעתם על המקום? אנחנו ידענו שיש כאן מבצר, מבצר צלבני, שהצלבנים בנו אותו כמו שבנו הרבה מבצרים בארץ. אבל כשהם עזבו בכלל את הארץ, עזבו גם את המקום הזה. מאז, כן, המבצר כמעט ולא היה מיושב. את היישוב קבע בעצם אנחנו הקמנו. גליל המערבי בעיקר בחלק ההררי שלו, לא הייתה אף נקודה יהודית. וניטש אז ויכוח, האם להקים יישובים שעתידם המשקי איננו ברור וגם איננו בטוח. ובפעם הראשונה, ההסתדרות הציונית, יותר נכון הסוכנות היהודית, עמדה בפני הדילמה של האם לעסוק בהתיישבות או בהתנחלות. כלומר, ההחלטה להקים משק בג'דין על 250, אחר כך קצת יותר, 500 דונם, הייתה החלטה של התנחלות. אנחנו נמצאים כעת בעין שרה. קיבוץ עברון שכן במקום הזה, ובחדר האוכל של הקיבוץ, באותו צריף, התקיים טקס העלייה ליחיעם. כל אנשי הפלמ"ח והצבא הגיעו ממקומותיהם. כמובן, בהתאם לימים ההם, כפי שהיה מקובל, לא פרסמו שום דבר קודם, אף אחד לא ידע. כל אלה שעולים ליחיעם נפגשו במקום הזה. כאן קרא יעקב את מגילת העלייה. ג'דין, באנו אליך הרם ונישא, וליבנו שפל וגאה גם יחד. ג'דין, בך גלום העתיד. נשבענו לך, ג'דין, כי ברית קראתנו עמך כיום הזה, ברית של דם וזיעה, ברית לחיים ולמוות, ברית בין האדם ואדמתו. עם אור ראשון, כל השערה הזו יצא ונסע מנהריה מזרחה לכיוון תרשיחה. המכוניות יכלו לנוע עד למקום זה ולאורך ההר עוד קצת וזה הכל, יותר מזה לא הייתה דרך קיימת. כל האנשים שהיו בשיירה הזו, כל אחד המיס על כתפו ככל שיכול היה והחלה העלייה ליחיעם ברגל. הדרך מפה עד למבצר הייתה דרך קשה ביותר, לא היה שביל מוגדר והיה צריך פשוט ללכת דרך, כמו שאתם רואים פה, דרך ג'ונגל כזה. אנשים פרקו את מטענם וחזרו בחזרה על מנת לעשות נגלה נוספת. אני חושב שהייתה התפעמות כללית והייתי שותף לה. והייתה, היום אומרים, איך אומרים, איזה רגע היסטורי. אוף, עייפתי. אפילו עכשיו קשה לי לעלות לך. לך היה קשה, דניאל? לא. אז תשמע, אז אנחנו הלכנו כל הדרך מלמטה ואת הכל, הכל, הכל היה צריך לסחוב כאן, על הגב. ואז הגענו לכאן, למקום הזה. וכאן, במקום הזה, בדיוק במקום הזה, עשינו את חדר האוכל הראשון. אני זוכרת, כן, שאפילו היא יכולה להצביע על המקום,
שישבתי וקילפתי שם תפוח אדמה. היה בשר משומר מהצבא הבריטי, שקראנו לו בשר חמור, כי היה לו צבע חום כזה, גואלי נורא. אם אני זוכרת טוב, היינו משרים את זה במים קצת, ואחר כך מבשלים. מה שיצא, יצא פעם דסה, פעם מרק, אבל בשר חמור זה היה טעים. ניסאו, מה זה? זה הציל אותנו בזמנו. זה בור מים, תראה, זה בור מים שבו ריכזנו, הובלנו הנה מים בכל מיני אמצעים, ובחורף פה התנקזו המים מהגשם ונכנסו הנה. ומי בנה את הבור הזה? את הבור הזה בנו הצלבנים. תראה, רואים את החציבה. את המכסה כבר אנחנו עשינו שכל מיני חרקים וחיות לא תיכנסה הנה. העלייה שלנו הנה הייתה בסתיו. זאת אומרת, לפני התחלת הגשמים, וידענו שכל טיפת מים ביחיים מאוד מאוד יקרה, כי אין כאן שום מים באזור, לכן בהתחלה הוביל טנדר מים בג'ריגנים עד עמק געתון, ועמק געתון היו באים חמורים או חברים, אני אומר במפורש, או חמורים או חברים, בהתאם לזה ארזנו את המים, לוקחים חמור 4 ג'ריגנים על הגב שלו, חבר ג'ריגן אחד על הגב שלו, עולים למעלה ליחייה, וזה היו המי שתייה שלנו, המים לכל דבר. לכן מים נהפכו לנו למוצר היקר ביותר מכל הדברים. זו הייתה תקופה מיוחדת במינה. היה מאבק נגד הבריטים מצד אחד, היה מאבק על עלייה ב', היו סכסוכים עם הערבים, הספר הלבן היה בתוקפו, וכל העיסק הזה של ההתיישבות היה כי אחת המטרות הנאצלות והחשובות ביותר, והרגשנו שאנחנו הנה מבצעים את זה, מה שעליה מוטל עלינו לעשות. כל הזמן אתם אומרים מצור, מצור. מתי זה היה המצור הזה? זה התחיל בכ"ט בנובמבר, כשבאומות המאוחדות החליטו על תוכנית החלוקה. כל הארץ רקדה, אנשים יצאו לרחובות, רקדו ושמחו. אבל כאן לא הייתה שמחה. כאן היה מצור. היינו מנותקים מכל העולם. ידוע, ההחלטה הזו קבעה שארץ ישראל תחולק לשתי מדינות, ואנחנו, יצא לנו להיכלל במדינה ערבית. ואמנם לא עבר זמן רב, ובסוף ינואר, ב-20 בו, הותקפנו לראשונה על ידי כוח ערבי גדול, חצי סדיר. זו הייתה התקפה הגדולה ביותר שהייתה ידועה במלחמת השחרור עד אז. היינו בכוננות מלאה, ישנו בבגדים, כל אחד עם הנשק על ידו, שמענו פיצוץ מכיוון נחל הגעתון, ואז נפתחה הסתערות לכיוון הגדר. הייתה בעיה של תחמושת, ואנחנו קיבלנו הוראות חמורות מאוד לא לראות שום כדור אם הוא לא מכוון בדיוק למישהו מסוים. פשוט לא היה לנו מספיק כדורים, מספיק תחמושת. וכך היה, אבל כאשר נפתחה הסתערות, אז כמובן שכל מי שהיה לו נשק ביד ירה לכיוון המסתערים. בעקבות האש שלנו הם נסוגו, נגיד ככה, ודאי אולי הם גם נפגעים. המלחמה נמשכה. הייתה עוד התקפה אחת גדולה. ואין ספור התקפות קטנות. המצור היה, ובעיקר הייתה בעיה שהיה לנו מחסור באוכל, במים, בליבוש, בכל דבר. והבעיה הכי גדולה הייתה שלא היה תחמושת. התחמושת נגמרה. החברים היו מותשים. היה לנו קשה מאוד בתקופה ההיא. אמנם עליי הוטלה כאן אחריות כבדה מאוד, אני הייתי המפקד של היישוב הזה, והייתי אחראי לאותם ה-90 נפשות מהסוגים השונים שהיו פה, מהם רבים בלתי לוחמים. הייתה פה מחלקה של חיש, הביאה איתם נשק דל, הייתה פה עוד איזו קבוצה של פועלי סולל בונה שבאו לעזור לנו בעבודות ביצורים, היו אנשים מבוגרים, לא חמושים ולא מאומנים. היינו אנחנו פה כ-40 חברי קיבוץ, שלנו גם היה הנשק המינימלי,
היינו מקבלים שיירות מדי פעם, ולפעמים גם הצנחה מן האוויר על ידי מטוסים קליים, האוסטר הפרימוס, היה מגיע למחנה שלנו, למחנה אוהלים, שם רוב האנשים היו גרים, ומשליך שניים, שלושה סקים קלים, כשהיה יורד נמוך מאוד. כשזרקנו את ההספקה ליחיעם, שימורים, תחמושת וכל מיני דברים אחרים, כולל ג'ריגנים של מים, ללא מצנחים, אם השימורים התפוצצו, אז החבר'ה אכלו לסבוע באותו היום. מה שנשאר שלם, זה נשאר שלם, את זה שמרו. טיסה אחת שאני זוכר היטב, ליחיעם, שטסתי עם בחור בשם צחיק יבנה. טסנו אז במטוס דו-כנפי. בכל אופן, הקונץ היה שהטייס יושב בכיסא האחורי, והחניך לטייס יושב בכיסא הקדמי, וכאן גם לקחתי את צחיק ושמתי אותו בכיסא הקדמי, ואני זוכר כמו היום, חסרו מרעומים ביחיעם, לרימונים כנראה. עכשיו רימון, איך אתה זורק רימון? איך אתה זורק מרעום? אז עטפו את זה בחבילות עם הרבה הרבה צמר גפן, עם כל מיני דברים, ושמו את זה בסל גדול, סל ערבי גדול, וצחיק טס לי ליחיעם עם הסל ככה, לא היה לו מקום כמעט להחזיק את זה, והגענו ליחיעם, אני חושב שזו פעם ראשונה שאני בכל אופן ראיתי את השטח הזה מלמעלה באותה תקופה, ירדנו נמוך, לאט, שמנו את זה באיזה מקום. לא שמעתי יותר, אז אני מניח שזה הגיע בסדר. אחר כך ניסו עם ג'ריגנים להוריד לנו מים, אבל כמובן שהג'ריגנים כולם... מדלק. כן, מדלק, אז לא, זה פשוט התפוצצו כולם, לא הייתה אפילו טיפת מים מזה. לפעמים הערבים אפשרו לנו להגיע עם שיירות, שיירות קטנות. כל זה נמשך עד לשיירה הגדולה שהותקפה בקברי, ואז נגמר הכל. אז התחיל המצור הגדול. השיירה כללה מכונית ראשונה שהיה מפקד השיירה, שקראו לו איתן זייט. ישבו בתוכו עוד מספר לוחמים. מכונית שנייה שהייתה טנדר משוריין, שישב בה בן עמי עם שני מלווים. מכונית שלישית, שהייתה מסעית, מכונית רביעית, חמישית, סליחה, היינו אנחנו, ומאחורינו היה האוטובוס. הגענו לגבעה הזאת שאתם רואים פה, שזה היה בית קברות מוסלמי, וכאן, בנקודה הזאת, נפתחה אש תופת מהגבעה הזאת, וממול מקברי, דבר ראשון, הם ירו בגלגלים והשיירה נעצרה בחוסר ברירה. זאת הייתה מכת פתע כזו שלא היינו מוכנים לה. ואפילו כשניסינו להגיב, בקושי יכולנו מהשנבים הקטנים האלה להוציא רובה ולירות. רבע שעה או 20 דקות אחרי שיצא, ראינו התחלנו לשמוע את היריות וראינו אשן מתמר מאזור קברי. היריות האלו נמשכו במשך שעה ארוכה, אז ידענו שהשיירה הותקפה. המשוריין הראשון, פורץ המחסומים, הצליח להגיע ליחיעם. אמנם בקושי רב, עם הרוגים ופצועים בתוכו, אבל הגיע ליחיעם, הם לא יכלו למסור לנו שום אינפורמציה. היה לנו קשר פתוח עם החבל, עם מפקדת החבל, ובאופן בלתי מוצפן ניהלנו קשר, וגם בחבל הידיעות היו מועטות ביותר. למען האמת לא היו בכלל ידיעות. לשיירה יצאו כ-90 איש, כאשר מחצית מהם נהרגו והיתר ניצלו. כמה זמן המשכה המלחמה הזאת? זה היה בעצם 10 חודשים, נכון? בערך ככה. 10 חודשים. זה היה מלחמת השחרור שלנו. קאוקג'י עם צבאו ישב בתרשיחה ובשטח הקרוב אלינו, והתנהלה פה מלחמה. מבצע חירם תוכנן לשחרר את כל הגליל המרכזי מהכוחות של קאוקג'י. ומבצע חירם, חטיבת 9, פתחה בהתקפה אחרי ריכוך
ארטילרי על גבעת העץ ועל משלטים אחרים, כדי להתקרב ולכבוש את תרשיחא. הפעולה הייתה פעולת בזק, ותרשיחא למחרת היום נפלה. ואנחנו קיבלנו את ההודעה בעל חוץ, שאני מסרתי אותה הלאה. שני המברקים האחרונים ששלחתי היו האחד, בשעה 7:05 הונף דגל לבן על מסגד תרשיחא. ההודעה הבאה הייתה, אני סוגרת את התחנה עד הודעה חדשה. פעם ראשונה מאז פרוץ המלחמה, שתחנה שובטת. ובכל אופן, בזה הסתיימה למעשה המלחמה בגליל. אני מתגעגע לאמא ואבא, מתפלש בזיכרונות, חזור והתפלש. לא רוצה ולא יכול לצאת מזה. ארץ ישראל, אני עוד מתעקש, עוד מתעקש על החלום הזה.